זה מטבח שהיה בצבע חום ונגה. אתם יכולים לראות, הוא נצבע בצבע שמנת. הוספנו לו מסילות שקטות. יכולים לראות, שינינו אותו קצת, אתם תראו בתמונה איך הוא היה נראה, אז אתם תבינו. הוספנו לו מסילות שקטות גם, אתם יכולים לראות. אתם רואים, הוספנו לכל המטבח מסילות שקטות, דלתות, באי. אתם יכולים לראות איך הוא נראה. זה היה בצבע ונגה ושונה לגמרי, שופץ, הוחלפו מסילות, צירים. אתם יכולים לראות אותו. מטבחי עושר, ייצור ושיווק מטבחים, שיפוץ מטבחים, שיפוץ רהיטים, שדרוג מטבחים, ייצור כל סוגי הרהיטים לבית, רהיטי עושר, מושב תימורים.